שלום לכם ילדים יקרים, מלוכים א', פרק ג'. אחרי ששלמה המלך עשה את מה שאבא שלו ציווה עליו, את מי שצריכים להרוג, הוא הרג בחוכמה, ועכשיו שלמה המלך, תפקיד של מלך ישראל, שלמה המלך צדיק וחכם, כמו שנראה בהמשך, שלמה המלך עושה עכשיו את מה שצריך לעשות בשביל הקדוש ברוך הוא. והוא כמלך רוצה לגרום שיהיה טוב לעם ישראל, והוא מתקן נשמות. אנחנו לא מבינים בכלל למה שלמה המלך התחתן עם הבת של פרוי. אנחנו יודעים שאברום אבינו גם התחתן עם הבת של פרו. אגר, היא הייתה הבת של מלך מצרים. זאת אומרת שיש לנו כל מיני דברים שאנחנו לא מבינים. זה הכל כדי שיש שלום בעולם. לתפקידים של הצדיקים, של גדולי ישראל, יש להם תפקידים לתקן את העולם. שלמה המלך יודע מה השליחות שלו, ושלמה המלך מתחיל, בואו נתחיל את הפסוק, וישחתן שלמה את פרוי. שלמה המלך התחתן עם המשפחה של פרוי, מלך מצרים, ואת מי הוא לקח? ויקח את בת פרוי, הוא לקח את הבת של פרו, והוא התחתן איתה, ויביאו אל עיר דוד. קודם כל הוא הביא אותה לעיר דוד, לעיר שלו, איפה שאבא שלו בנה, כי עדיין לא היה לו בית שלו, והוא עדיין גם לא בנה את בית השם, את בית המקדש. הוא התעכב, ועוד מעט נראה שקצת היה טענה עליו, למה הוא לא בנה את זה מיד. והוא הביא אותה עד כלויסוי לבנויסס ביסוי, הוא הביא אותה לעיר דוד עד שהוא גמר לבנות הבית שלו, בינתיים הוא שם אותו כנראה בדירה, אולי הייתה לו דירה סחורה, דירת ביניים, וסבייס השם, וסחוי מס ירושלים סוביב, אחרי שהוא גמר לבנות את ביתו, וסבייס השם בבית המקדש, ואת החומה של ירושלים מסביב, עד אז בינתיים הוא הביא אותו לעיר דוד, ואחרי זה הוא בנה לבית בשבילה, שם הוא שם אותה, את בת פרו. רק או מזבחים בבו מויס, ופה הפסוק רשי אומר שהיה טענה על שלוימה, שלמה המלך, שבגלל שהוא לא בנה את בית המקדש עדיין, עם ישראל היו צריכים לסבוח, לעשות קורבנות בבמות. כל אחד היה לו בבית במה, ועל זה הוא הקריב קורבנות. כי לא ינבנו בית לשם השם. כי עדיין הוא התעכב. 4 שנים הוא התעכב. הוא כבר היה צריך לבנות. בגלל שהוא לא בנה עדיין בית לשם השם, עד היומים מועים, עד אותם ימים. 4 שנים הוא התעכב. ויהב שלמה את השם. שלמה המלך אהב את הקדוש ברוך הוא, אהבת השם, לא לכס בחוקו את דוד אביו, ללכת בחוקות שאבא שלו השאיר לו, בדרכים, בחוקים שאבא שלו היה הולך, רק בבו מויס הוא מזבח ומקטיר, והוא עדיין היה נוסע לגבוין, שמה הוא היה מקטיר תמיד בבמות, כי עדיין הוא לא בנה מזבח, עדיין הוא לא בנה את בית המקדש, אז הוא היה הולך לזבח, להקריב קורבנות בבמות. וזה שוב טענה על שלמה המלך. וילך המלך גבוינו, שלמה המלך הלך לגבוין, שם היה המזבח, לסבוח שום, כי אי הבמה הגדולה, שם הייתה הבמה הגדולה, ושם תשמעו ילדים כמה קורבנות הוא הקריב. 1,000 אוילויס יעלה שלמה. שלמה אלה 1,000 קורבנות עולה על המזבח ההוא, על אותו מזבח. בגבוין נראו השם לשלמה. שם במקום בגבוין, שלמה המלך הקדוש ברוך הוא נראה אליו, איפה? בחלום הלוי לו. הפעם הקדוש ברוך הוא נראה אליו בחלום. ויאמר אלוהים, הקדוש ברוך הוא אמר לו בחלום, שאל מועטן לך, אתה אוהב אותי, אתה בן אדם מיוחד, אתה מלך טוב, תשאל מה אתה רוצה, מה שאני אתן לך. ילדים יקרים, שימו לב מה ששלמה המלך הולך בדרך של אבא שלו, ואפילו יותר מזה. ויאמר שלמה, שלמה המלך אמר לה הקדוש ברוך הוא, אתו עשיסו עם עבדכו דוד אובי, אתה עשית עם העבד שלך, אבא שלי דוד, חסד גדול, עשית איתו חסד גדול, כאשר הולך לפניך, בזכות זה שהוא הלך לפניך, באמס, הוא התנהג באמת עם אנשים, הוא בצדוקות, הוא תמיד היה נותן חסד ונותן את כל מי של עצמו, הוא בישרס ליבוב, תמיד היה הולך ביושר ליבוב, עם מוח עם הקדוש ברוך הוא, ותשמור לא יש החסד הגדול הזה, ואתה שמרת לאבא שלי את החסד הגדול הזה שהוא היה מתנהג, ואתה שמרת לו את הדבר הזה,
שמרת לו את החסד, ותיתן לו בן, נתת לו בן, אני, יושב על כיסו, כיום הזה, הנה, אני זוכה לשבת על הכיסא שלו, כיום הזה, היום הזה, ואתו, עכשיו, השם אלוהי קוי, הקדוש ברוך הוא האלוהים שלי, אתו ימלכתו אסבדכו, אתה זה שממליך מלכים, הממליך מלוכים ולא ימלוכו, אתה זה שימלכת אותי, תחס דוד דובי, במקום אבא שלי דוד, ואונויכי נער כותוים. שמעתם ילדים? אתם יודעים בין כמה הוא היה שלוימה המלך? בין כמה אתם? הוא היה בין 12, כשהוא נהיה מלך. יש רשי מביא את החשבון, איך זה היה. ואונויכי נער כותוים. אני עדיין ילד בין 12, לא יעידת סייס ובוי, אני עדיין לא יודע איך יוצאים ואיך באים, אני עוד לא יודע איך להיות מלך. ועבדכו בסוי חמכו, ריבוני שלו לא, העבד שלך נמצא בתוך העם שלך, אשר בוחרתו, שאתה בחרת לך, והיום המצב של עם ישראל, זה לא כמה יהודים שאני צריך להיות מלך עליהם, אני צריך להיות מלך על עם רב, אשר לא ימונה, כל כך הרבה עם ישראל יש, שאי אפשר לספור אותם, ולא יסופר מרוי, ואי אפשר לספור אותם, מרוב זה שמרבה. ונוסעתו לעבדכו, לכן הקדוש ברוך הוא, אם אתה רוצה לשאול אותי מה אני רוצה באמת, מה אני המשלת לב שלי, ונוסעתו לעבדכו לב שמיע, תן לעבד שלך, תן לי לב שיכול לשמוע, לב ששומע מה שרוצים, לב שמקשיב, לשפוי תסמכות, אני רוצה שיהיה לי לב שאני אוכל לשפוט את העם שלך, להובין בינתו יבלורו, שאני אוכל להבין לבד מי צודק, מי עושה דבר טוב ומי עושה דבר רע, שאני לא אצטרך להביא לפה עכשיו כל כך הרבה אנשים יש בעם ישראל, עם ישראל כל כך גדול, איך אני יכול פה עכשיו להביא עדים הרבה, אני רוצה שאני אוכל להבין לבד שככה המשפטים ילך מאוד מהר, ככה אני לא אצטרך לעבוד, ככה אני נוכל להספיק הרבה, נוכל לעזור לכולם, כי מי יוכל לשפוט את סמכו הכובד הזה, מי יכול לשפוט, מי יכול לשפוט את העם שלך הכבד הזה, כל כך הרבה אנשים. איזה בקשה שלו עם המלך מבקש, ילדים יקרים, תראו מה זה, ותראו מה זה עשה לקודש ברוך הוא, ויתב הדובור בעיני השם, הקודש ברוך הוא, זה עשה טוב לקודש ברוך הוא, בעיני השם, כי שואל שלו עם מויס הדובור הזה, ששלו עם המלך מבקש את הדבר הזה, תן לעבד שלך לב שומע, הלוואי שאנחנו נבקש מהשם, תן לי לב שומע, להבין את אח שלי, להבין את אחותי, להבין את ההורים שלי, למה הם עושים לי דברים, להבין למה אמא שלי רוצה שאני אשן, להבין את הדברים, תן לעבד שלך לב ששומע, הלוואי שנבקש, והוא מבקש לב שיוכל לשפוט, הוא לא מבקש כבוד, הוא לא מבקש כסף, הוא לא מבקש כלום. ויאמר אלוהים אילוב, הקדוש ברוך הוא אמר אליו, לשלוימוי, יען אשר שואלתו את הדובור הזה, בגלל שאתה ביקשת את הדבר הזה, ולא שואלתו לכו יומים רבים, לא ביקשת אריכות ימים, ריבונו של עולם, אתה שואל אותי מה אני רוצה? לחיות עד 50,000 שנה. ולא שואלתו לכו אישר, לא ביקשת שיהיה לך הרבה כסף, ולא שואלתו נפש אויבכו, לא ביקשת ממני השם, אתה עושה אותי למלך, תעשה אותי שאני אוכל לנצח את כל האויבים שלי, לא שאלת את זה. ושואלתו לכו, מה ביקשת לעצמך? הובין, אתה רוצה רק להבין, לשמוע משפוט, כדי לשמוע כל אחד, להבין מה הוא רוצה כדי שנוכל לשפוט. אך ילדים יקרים, עוד מעט נראה משפט, ששלוימה נראה עד כמה זה מדהים, איך הוא עבד נכון, כמה זה אמור ללמד אותנו. הנה אוסיסי כדבורכו, אומר לו השם, אני עושה כפי הבקשה שלך, כפי הדברים שלך. הנה נוסעתי לכו, אני נותן לך, הנה, לב חכם. אתה הולך להיות, יהיה לך לב חכם ונבון, יהיה לך תבונה אשר כמו יכול לא יהיה לב עונך, לא היה חכם ונבון בהבנה, בהבנת הלב כמוך, לא היה כזה דבר, ואחרי כל לא יקום כמו יכול, לא יהיה אף אחד כמו שלוימה המלך, לא היה כמו מוישה בנבואה ולא היה כמו שלוימה המלך בחוכמה, חכם כזה של להבין. וגם אשר שואלתו, גם אשר לא שואלתו, וגם מה שלא ביקשת, נוסעתי לך, אני אתן לך, בגלל שאתה ביקשת רק דבר אחד, לב שומע, אתה כזה טוב, גם אוישר אני אתן לך, עוד מעט תשמעו איזה עשיר הוא היה, וואי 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 וואי, גם כבוד, אני אתן לך גם כבוד, אשר לא אויו כמוך איש, שמעתם ילדים? לא היה כמוך איש במלוכים, מלך כזה כמוך עשיר, כל יום איך, כל הימים שלך, לא היה כזה דבר.
ואם תלך בדרכי, ואם אתה תלך באמת בדרכים שלי, לשמור חוקי ומצוויסי, לשמור את החוקים שלי ואת המצוות שלי, את החוקים שציוויתי ואת המצוות שלא ציוויתי, כאשר הולך דוד אביך, כמו שאבא שלך דוד הלך, אם אתה תלך עם זה, וארכתי את יומך, אני גם יאריך לך ימים. ויקת שלוימוי, שלוימה המלך התעורר, והנה חלום, הנה חלום. וואי, זה היה חלום. ויבוא ירושלים, הוא בא לירושלים, ויעמוד לפני ארון ברית השם, הוא נעמד ליד ארון ברית השם שעמד בירושלים, ושימו לב מה הוא עשה, ויעל אוילויס, הוא העלה קורבנות עולה, ויעל שלומים, והוא עשה קורבנות שלומים שאפשר לאכול אותם, ויעל משתה לכל עבודוב, הוא עשה משתה לכל העבדים, ילדים אנחנו בכלל לא יודעים מה היה המשתה שלו, אנחנו עוד נלמד מה היה הסוג משתה של שלוימה, מה היה ארוחת בוקר, לא שלו, שהיה עושה לכולם, אז תבינו מה זה השירות שהקודש ברוך הוא נתן לו. ועכשיו הנובי מספר לנו סיפור מעניין, איך שלוימה המלך עשה משפט. עוז טובוי נושתיים נושים, זוי נויס, באו לשלוימה המלך שתי נשים שהיו להם פונדקיות, הם היו, היה להם מקומות שמוכרים אוכל, זוי נויס זה כמו מזונות, נותנים אוכל לאנשים, מוכרים אוכל לאנשים, שתיים נושים זוי נויס אל המלך, הם באו, הם שמעו ששלוימה המלך הוא עושה משפט, באו נעשה אצלו משפט, ותעמודנו לפונו, והם באו אליו למשפט, כדי לעשות משפט ביניהם, ותאמר אישו האחס, כן, בוא נשמע מה את מספרת, והאישה הראשונה אמרה, בי אדוני, בבקשה אדוני, אני ואישו הזויס, אני והאישה הזאת, יושבויס בבייס אחד, אנחנו גרים באותו בית, ואילד אמו בבויס, אני ילדתי תינוק, והיא ילדה תינוק, שנינו ילדנו באותו זמן, באותו בית, באותו בית. והיא ביום השלישי ללידתי, אחרי שלושה ימים שאני ילדתי, ותילד גם האישה הזויס, גם האישה הזאת ילדה אחרי שלושה ימים, לא באותו יום בדיוק, אבל באותו זמן. ואנחנו יחדיו, אנחנו בבית, באותו בית לבד, יחדיו, אין זור איתנו בבויס, אף אחד לא נמצא, אין לנו עדים, אין מישהו שראה מה קורה פה. זולוסי שתיים, יש רק את שתינו, אני והיא. אנחנו בבוי שנינו לבד בבית הזאת. ואז מה קרה? היא ילדה אחריי, ויומוס בנו אישו הזויס לא אילו. הבן של האישה הזאת, פתאום באמצע הלילה, בטעות הוא נחנק ממנה, קרה כשכנראה היא ישנה, בעצם היא לא שמה לב, והוא נחנק, והוא מת. אשר שוכבו עולוב, כי בעצם קצת, היא לא נתנה לו קצת לנשום, אז הוא מת, והתוקום בסויך הלילה, אז מה היא עשתה? היא לא רצתה, היא ראתה שהתינוק שלה מת, אז היא לא רצתה להפסיד תינוק, אז היא קמה בתוך הלילה, באמצע הלילה, בשקט, ותיקח אז בני מאצלי, היא לקחה את הבן שלי ממני, והמוסחו ישנו, ואני ישנתי, השפחה שלך ישנה, ותשכיבי הוא בחיקו, היא לקחה את הבן שלי, שמה את הבן שלי אצלה, ובנו המייס, את הבן שלה שמת, השכיבו בחיקי, היא שמה לידי, שכיבה אותו לידי, ואז היא רוצה שלי יהיה את הבן המת, ולה יהיה את הבן החי. ואוקום בבויקר לעיני כסבני, אני קמה בבוקר כדי להביא אוכל לתינוק, והנה היא מייס, אני רואה תינוק מת. ואז בו הנה אין אלוב בבויקר, והסתכלתי עליו בבוקר, כי אז כבר היה אור, כבר ראיתי אותו, והנה היא לא יויו בני, לא לא לא, סליחה, אני כבר הצלחתי להכיר אותו. אפילו שזה רק שלושה ימים, כבר הצלחתי להכיר אותו, וזה לא היה הבן שלי. אשר יולדתי, זה לא אותו יולדתי. אהה. בוא נשמע עכשיו את הטענה של השנייה. ותאמר אישו החרס. האישה השנייה אמרה, לאי, לא נכון. כי בני אחי ובניך אמייס. הבן שלי הוא אחי, והבן שלך הוא אמת. וזוי סומרס, לאי, כי בניך אמייס ובני אחי. לא נכון, הבן שלך הוא אמת, והבן שלי הוא אחי. ותדברנו לפני המלך, וככה הם דיברו לפני המלך את הצרות שלהם. שימו לב ילדים יקרים, המשפט הזה, הפסוק הזה, זה הפסוק, פה זה הפסוק הגדול, מפה לומדים כמה צריכים לדעת להקשיב. איך מקשיבים? שלוימה המלך מקשיב חזק, איך הוא מקשיב? מזה לומדים להלכה לכל הדורות כתוב בחזל. מזה לומדים להלכה שדיין חייב להקשיב
מה שאומרים, ואיך מקשיבים, מזה לומדים איך מקשיבים. שלמה המלך אומר, הוא רוצה להראות שהוא הבין, זוי סוי מרס, זה בני החי, ובני חמיס. היא אומרת, בוא נראה אם אני מבין, היא אומרת שהבני, הבן שלי הוא החי, הבן שלך הוא המת, וזאת אומרת לא היא, כי בני חמיס ובני החוי. זה השנייה אומרת לא, הבן שלך זה המת, הבן שלי זה החי. אהה, איזה חכם שלמה המלך, הוא ביקש מהקודש ברוך הוא שאני לא אצטרך עדים, שאני לא אצטרך, שאני אוכל לפסוק ולדעת לבד. ויאמר המלך, המלך אמר, תשמעו איזה פסק יפה. שלמה המלך אמר, קחו לי חרב, תביאו לי לפה חרב. אם ויביאו החרב לפני המלך, יביאו לפני המלך חרב. ויאמר המלך, המלך אמר, גזרו את הילד החי לשניים, תחתכו את הילד החי לשניים, וסנו את החצי לאחס וסחצי לאחס. שניהם טוענות, כל אחד רוצות את התינוק החי, אז אי אפשר להביא את התינוק החי לשניהם. אני לא יודע מי, לכן תחתכו את הילד שתיים, כל אחד חצי. ותאמר אישו אשר בנו החי, זאת שהבן החי היה באמת שלה, מי שהיה חי באמת היה שלה, היא התחילה לבכות למלך, והיא אמרה, כי נחמרו רחמיו על בנו, היא כל כך רחמה שהולכים להרוג את הבן שלה, הכל בגלל המריבה הזאת. בתוימר הזה אמרה, בי אדוני, בבקשה אדוני, תנו לו את הילוד, תנו לה, תנו לה, אני מבטרת לה, תנו לה את הילוד החי, תתנו לה את הילד החי, והמייס אל תמיסו, והמייס אל תמיסו, אל תרגו אותו. והשנייה אומרת, וזוי סוי מרס, השנייה אומרת, לא, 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 המלך צודק, להרוג אותו, גם לי, גם לו, לא יהיה, גם לי, גם לך לא יהיה, גזוירו, תחתכו אותו. שלוים המלך עכשיו קלט, מי של מי הבן החי? ויען המלך ויאמר, תנו לו את הילוד החי. המלך ענה והוא אמר, תתנו לה, מי שאומרת שישאר לחיות, תנו לה את הילד החי. ואומייס לא הייתם מסו, אל תרגו אותו. היא אמוי, אני פסקתי שאימא שלו, אני כבר ראיתי. אימא אמיתית לא מסוגלת שיהרגו את הבן שלה, היא תוותר. אימא לא אמיתית, לא אכפת לה שיהרגו. וישמעו כל ישראל לשם משפוט אשר שופט המלך. הדבר הזה התפרסם, כל ישראל שמעו את המשפט ששלוים המלך שפט את החוכמה שלו, והיראו מפני המלך, הם התחילו לפחד ממנו. לא כדאי, מי שיקרא למשפט, כי ראו אז כי חוכמה שלו הקים בקרבוי, ראו שיש לו חוכמה מיוחדת מהשם לעשות את משפוט איך שהוא עושה משפט. עם ישראל ראו מה קורה, וואי. ובעזרת השם ילדים יקרים, בפרק הבא, בפרק ד', אנחנו נלמד מי היו השרים שלו, איזה מלך הוא היה, גם מי היו השרים שלו. וכמו שאמרתי לכם, את כל השמות של התפקידים, אנחנו נלמד בעזרת השם מה היה עם שלוים המלך. כמה אני כבר מחכה ללמוד את פרק ד', ונראה את הגדולה של שלוים המלך, שלא היה חכם כמוהו. עד כדי כך, כמו שהנביא מספר ואומר, לא היה חכם כמוהו. להתראות בעזרת השם בפרק ד'. גם אתם מחכים, נכון? במתח.